מה שלא, לא הקלטתי. בסדר, אז מי תחשב עליו? עליו, עליו, לא, אמרתי, לא, אני אמרתי, אתה דיבר על זה, חגילה, אני לא מדבר יותר. אני רק אומר, הסיפור הוא שהוא כבר היה אחרי הצלם. אגב, גם את שיבת, גם את רביעת הטיילת וגם את שיבת המין שלי קלטו. סולו שלי, סולו שלי עכשיו. בנועם כל, אל האיש אשר אותה אהב מכל.